מתמודדים עם ייסורים? איך מסתכלים על החיים האלה בצורה נכונה? למרות כל מה שקורה מסביבנו, הצרות, הבעיות, הטרדות, חינוך הילדים הלא כל כך מצליח לנו, והשלום בית שלנו שמקרטע, והפרנסה לפעמים לא איי-איי-איי. איך מתמודדים עם זה? איך אפשר להסתכל נכון על הדבר? השאלה היא כך. האם אתה מסתכל על הרגע או מסתכל על התכלית? חז"ל מספרים לנו על רבי עקיבא. רבי עקיבא, איפה שחכמים היו בוכים, רבי עקיבא מצחק. מה זה רבי עקיבא מצחק? הגמרא מספרת שרבי עקיבא בגיל 52 חרב בית המקדש השני. הוא ראה את בית המקדש בבניינו וראה אותו בחורבנו. מעשה ברבי עקיבא ורבי טרפון וחכמים שהולכים ליד הר הזיתים. והנה ראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. התחילו חכמים בוכים ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו רבי עקיבא, מפני מה אתה צוחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, קודש הקודשים, מקום אש להבת שלהבת, שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, שועלים ילכו בו. אמר להם, זה בדיוק מה שמצחיק אותי. אמרו לו, מה מצחיק? אמר, אני אסביר לכם. אם התקיים הנבואה, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו, על הר ציון ששמם שועלים ילכו בו, עכשיו אני מובטח שתקרא הנבואה, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. על זה אני צוחק. שוב מעשה ברבי אליעזר הגדול, שהיה סובל ייסורים והיה חולה. באו לו חכמים לבקרו וגם רבי עקיבא. והתחילו חכמים לקרוע את הבגדים ולבכות, ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, ספר תורה בצער ולא נבכה. אמר להם, זה מה שמצחיק אותי. מה זה מצחיק? אמר, אני אגיד לכם. כל מה שראיתי את רבי, רבי אליעזר הגדול, שאין יינו מחמיץ, ואין דבשו מדביש, ואין שמנו משמין, כל מה שראיתי שכל מה שיש לרבי, הכל נשאר ולא מתקלקל, אמרתי, שמא רבי אוכל את עולם הבא שלו פה. עכשיו שאני רואה שרבי סובל, בטוח שיש לו חלק לעולם הבא. ועל זה אני צוחק. שמע את זה רבי אליעזר אמר, תחזיקו אותו, ביקש שירשיבו אותו, שנשמע את דברי עקיבא, רבי עקיבא תלמידי, שאמר חביבין ייסורים. הרב שלו אהב את תפיסת העולם שלו. איפה שחכמים בוכים, רבי עקיבא מצחק. ורבי עקיבא עבר הרבה צרות בחיים שלו. מה ההבדל? מה ההבדל בין תפיסת רבי עקיבא לתפיסת חכמים? מה ההבדל? משלו על זה פעם, משל, הילד אחד קטן, שלא ידע מימיו מה זה בית חולים. יום אחד הוא עובר ברחוב, רואה, יש בית כזה משיש גדול לבן, כתוב בית חולים. אמר, מה זה בית שגרים בו חולים? בא לשומר, אמר לו, אדו, מה זה כל העם? מה זה בית חולים? אמר לו, אתה רואה את השער הזה? פה נכנסים חולים, השער הוא יוצאים בריאים. מה, אתה רציני? אמר לו, כן. אומר, אני יכול לעשות סיבוב? אמר לו, בתנאי שבמחלקה, רק על... אתה לא עולה למעלה, תעשה סיבוב ותחזור אליי. באמת, הילד הזה בא, רואה מיטות, רואה כל מיני מכשירים, רואה עניינים, רואה... פתאום הוא מגיע לאיזה דלת עגולה, כתוב, יש כמה חלון עגול, כתוב חדר ניתוח. חדר ניתוח, מה, לא מבין את המילים האלה בכלל. מה, לפתוח, לא נפתח לו הדלת, אבל היה חור בדלת, דחור של המנעול, הוא מציץ, הוא רואה, וואלה, איזה בן אדם שוכב, כמה אנשים משתכות וחותכים בבלגה, התחיל לצעוק, בא לשומר, אדוני השומר, הורגים פה אנשים. השומר שלף, מה קרה, בוא אחריי. הוא רץ, השומר אחריו. הגיעו לחדר ניתוח, אמרו, תסתכל, תסתכל מאחור. שומר הבין את המצב, אמר לו, תירגע, בני, תירגע. זה חדר ניתוח. מה זה? האדם הזה עכשיו, ששוכב פה, פשוט מוצאים לו משהו שהתקלקל. ואז תופרים. בוא אני אראה לך, פתח לו את הדלת, הילד נדהם. רואה שזה לא שני רופאים, זה 10 רופאים. וכבר תופרים, והכל בסדר, והבן אדם מתאושש. איזה יופי. עכשיו הבנתי מה זה כל הרופאים. הם לא חותכים, הם מרפאים. עד כאן המשל, ועכשיו הנמשל. מי שמסתכל בעולם הזה דרך חור המנעול, באמת הוא רואה חותכים, בועטים, צובטים, יורקים. העולם. אבל מי שיודע לפתוח את הדלתות ורואה את חדר הניתוח, אומר, בעולם הזה מרפאים. העולם הזה עולם טוב. עולם, יש פה תכלית לבית הזה, לעולם הזה. יש תכלית, יש מטרה. מה ההבדל? רבי עקיבא, פתח את חדר הניתוח. חכמי ישראל כאילו הסתכלו מחור המנעול. הם ראו את השועל יוצא. הם, במדרגות שלו, יחסית לרבי עקיבא. הם ראו את הרב סובל. זה אמת. מה רבי עקיבא אמר? תסתכלו על התכלית, תסתכלו. עוד ישבו זקנים וזקנות בחושיים.
הרב יש לו חלק לעולם הבא. המבט שלו היה כאין מבט של מעלה. לכן רבי עקיבא הוא כאין ריבונו של עולם, במדרגה של ההסתכלות של העולם העליון. אינו כאין רבו. זאת אומרת, כמו שיש בחור את הכל חסדים והכל טוב, גם רבי עקיבא ראה הכל חסדים והכל טוב. הוא יראה בדוגמה של מעלה. הוא יסתכל על העולם הזה בדלתות פתוחות. אם אדם יסתכל מה תכלית ומה המטרה, לעולם הוא לא יעצוב. אספר לכם סיפור. היה אחד, קראו לו שמעון בוזגלו. 10 ילדים היו לו. והבן אדם הזה, מהדחי אל דחי, מהפח אל הפחת. אשתו לא עובדת, צריכה לטפל בילדים. הוא מזרק מעבודה לעבודה. יש עוד דירת 2 חדרים, 10 ילדים. אתם שומעים? עמידר, אין לו מה לאכול. הבעל המכולת רץ אחריו עם פטיש כל יום. הבעל תופס אותו מהעניבה, לא שילמת מקום המדינה. צרות מפה. והנה רבותיי, הם הולכים לישון בלילה. כמובן, ישנים בקומות, וזה 3-4 קומות אחד מעל השני, והאבא על כולם ככה מסתרע. פתאום ב-6:30 בבוקר, טלפון. ג'ין ג'אן, ג'ין ג'אן. מה זה? מי זה? שמעון שלנו תופס את השופרת. הלו! כן. מה זה? אומרים לו, מתגברים מפעל הפיס. לא יודע מה זה פיס. אריאלה, לא מכיר אותך. מה לא מכיר? זכית ב-15 מיליון. אני לא יכול לשלם סכום כזה. עוד פעם טלפון. ג'ין, ג'אן, ג'ון. הלו, כן, שמעון, כן. 15 מיליון. לא יכול לשלם, זה חוב כבד מדי. הוא לא מעכל. עוד פעם, ג'ין, יש כבר 8. כן, שמעון, כן. אריאלה, מי את? לא חייב. זכית. זכית ב-15 מיליון. מה? עכשיו 8, 9 תתייצב במפעל הפיס בתל אביב. אמר לה, אני בא. זרק את השפופרת אחורה. התחיל לרקוד בין המיטות. ילדים, קומו. אבא עשיר, קומו, תקנו שוקו, לחמניה, וגם את בעל המכולת אתם יכולים לקנות. גמרנו, אבא עשיר. אני הולך למפעל הפיס להביא את הצ'ק. כולו ריקודים וזה. רבותה, יורד במדרגות. במדרגה האחרונה של הבניין, עיקם את הרגל, נשבר לו הרגל. הוא ילך לקופת חולים או למפעל הפיס. מה אתם רואים? אתם תראו בן אדם, הולך כמו הליקופטר, איזה... הולך, לא מרגיש כאבי, הוא רואה 15 מיליון. בקיצור, חבר'ה, הוא ככה כולו מגיע לאוטובוס, עלה על האוטובוס בדילוגים, אמר לו, קח 100 שקל, אל תחזיר לי עודף, אומר לנהג. הוא הולך, הנה, קבל 15 מיליון. והוא יושב ככה, חבר'ה, זקן, הרגל השבורה שלו כבר בלטה החוצה במעבר, בא איזה זקנה, משהו 30 טון. גם כן, אז שהוא לא עשתה דיאטה מקום המדינה, דרכה לו עם העקב על האצבע הקטנה של הרגל השבירה. תהי בריאה, גברת, שהשם ייתן לך כהנה וכהנה. הוא לא מקלל אותה, רואה 15 מיליון. והנה רבותיי, הוא קם, בא איזה ילד עם הגלידה, אבא, אמא, בננה, בום, הכניס לו בפנים, וכולו גלידה, אומר, אתה ילד מתוק, אמא יקרה, הבן שלך, הכי מתוק במדינה. לא מתעצבן. הוא מתקרב לכיוון היציאה, בא איזה חייל אחד בטעות, הוריד את הרובה, נתן לו את הקט בשיניים. כל השיניים שבורות. הוא הולך לקופת חולים, כל הכבוד לצהל, חייל, תלך לשלום, תחזור לשלום. איך שהוא בא לרדת מהאוטובוס, אל תשאלו. היה איזה זקן אחד במעבר, הושיט המקל, לא יודע למה. והוא עוד עם הרגל שלו, נתקל במקל, ירד את המדרגות של האוטובוס עם האף. ראית פעם בן אדם יורד עם האף? כך, התאושש, אדוני היקר, אריכות ימים, אורך ימים! והוא רץ, איך שהוא בא להיכנס למדרגות מפעל הפיס, היה מדרכה, הוא לא שם לב. נתן את המקם המדרכה, שבר את הרגל השנייה. עכשיו אתה רואה בן אדם הולך עם פרופלור, כמו תולעת השני. הוא עולה את המדרגות של מפעל. למה הוא לא הולך לבית חולים? למה הוא לא מתמרמר? למה הוא לא מקלה? למה הוא לא... לא יודע מה. למה? תראה את המצב שלך, שיניים מפורקות, רגליים... 15 מיליון. אתם יודעים למה? הוא יודע להסתכל על התכלית. הוא רואה את התכלית, 15 מיליון. הכל שטויות מסביב. אני הולכת מיליארדר עכשיו, מיליונר. מה זה השטויות? מה זה? תכלכו אותי, אז בעטו בי.
אבל אני לקראת התכלית, אני רץ התכלית. ראיתם איך האדם הפך להיות מאושר? ככה זה סתכל בעולם הזה. מה התכלית? אנחנו פה זמני. אחד נותן לך מכה עם מכה, את השני שם לך רגל, השלישי צובט אותך. עם... על מי אתה מתעצבן? יש פה תכלית, חיי עולם הבא. אנחנו נגיע אחרי 120 שנה לעולם שכולו טוב. לנצח, נצחים. מה זה 15 מיליון? זה בוטנים. זה עולם הבא. חיי נצח. חיים רוחניים. מי שמסתכל ככה, הוא יוצא מהקופסה. הוא לא מסתכל מאחור של המנעול. הוא מסתכל מה שהדלתות נפתחו. הוא מבין שיש תכלית לאדם. יש תכלית לבריאה. לא באנו לפה, לכל כמה טון תפוח אדמה לחזור לאדמה. לא באנו פה כדי להתעצבן ולהתרגז ולהגיד, הוא רשע וזה קמצן והיא טיפשה וזה... לא. באנו לפה רבותיי כדי ליהנות. החיים, עולם הזה אשר ברא אלוהים לעשות, העולם הזה נברא לעולם העשייה. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. היום זה העולם הזה, מחר זה עולם הבא. לא שנסבול עד עולם הבא, לא. כי מי שמסתכל נכון וכבר למדנו איך שמים את המשקפיים של התייר בעולם הזה, יכול ליהנות גם מה שהוא רואה בעולם הזה. אבל התכלית זה עולם הנצח, עולם הבא. מי שמסתכל איך הוא, שמעון על 15 מיליון, אדם רואה את התכלית. אז הוא מבין שכל שטויות, אנחנו בסך הכל תיירים פה זמני, ואז מלא אדם נוסע בכיוון הנכון, ומסתכל על תכלית הבריאה. ברגע שאדם מסתכל על תכלית הבריאה, שהשם יתברך ברא את העולם הזה, לא כדי שחלילה וחש מישהו פה יציק לנו, אלא להביא אותנו למצב של שלמות, כך כותב הרמח"ל, שלמות העידון, שלמות העולמות, שלמות האדם, אז ממילא כשהוא מסתכל על הדבר הזה, כל השאר מתגמד, הוא מתחיל לחייך, ונכנס בו עושר עדי עד.